אוריה, ומצטרף אלינו הפרופסור ירון זליכה, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. כן, ככלכלן בכיר, מה שנקרא, מה אתה אומר על השיח? אני חושש שהשיח קצת מופרז ומאוד מאוד לא מאוזן. מופרז מכיוון שהקשר שבין רפורמות משפטיות כאלה או אחרות לבין דירוג האשראי של ישראל הוא קלוש. אם היה קשר, היו מזמן מורידים את דירוג האשראי של הונג קונג, שסין רמסה את כל המערכת המשפטית שם והשתלטה על כולה, וגם את דירוג האשראי של פולין, שבפעם האחרונה שבדקתי היה יציב ואפילו חיובי. כך שאין באמת קשר, והדברים האלה הם קצת מופרזים. אבל יותר מטריד אותי שהם גם לא מאוזנים, מכיוון שהם מתעלמים מהחולאים הרבים מספור של מערכת המשפט שלנו. מערכת המשפט שלנו עם חולאים רבים. בוא ניתן שלוש דוגמאות ברשותך. דוגמה ראשונה, אנחנו המדינה עם חוקי התחרות הכי מתקדמים בעולם המערבי. ובכל זאת, לא רק שאנחנו מדינה לא תחרותית, אלא שאנחנו מדי יום ביומו נעשקים על ידי בנקים, על ידי חברות גדולות, על ידי מונופולים ויבואנים בחסות בית המשפט. כאשר ההגנה של מי שנפגע בבתי המשפט לא קיימת. דבר אבל נוסף... לא נעים להגיד, לוין לא דיבר ברפורמה על הדבר החשוב הזה שאתה מציג כאן. אתה מציג כאן נקודה מאוד חשובה, ושמענו שם, היו שם הרבה מנהלי בנקים, שהם חיים יפה מהריביות שלנו, ומהשורות שלנו. הגבלנו להם את המשכורת. כן, עדיין מפוארת. כן, אבל... המטרות של לוין יכולות להיות כאלה או אחרות, אבל המערכת הזאת זקוקה לניעור יסודי. היא זקוקה לניעור יסודי. אמרת דבר ראשון, דבר שני. הדבר השני, בוא ניקח דוגמה. החוקים נגד הדרה, הדרת נשים, ערבים, חרדים, ספרדים, מותר להגיד באולפן? כן. הרי יש חוקים נגד הדרה, זה לא חוקי, והחוקים האלה בישראל הם מאוד מאוד מתקדמים. אז איך זה שאנחנו המדינה הכי מדירה נשים וערבים וספרדים בעולם המערבי? איך זה יכול להיות? למה אנחנו כל כך מדירים, אם יש בתי משפט שכל כך מתפקדים? ומי שחושב שיש הפרדת... וואה, באת אכזר היום. לא אכזר, אבל זו האמת. מי שחושב שיש הפרדת רשויות... אז כנראה שהוא לא אזרח קטן, כי כשאזרח קטן הולך לבתי המשפט נגד הממשלה וזרועותיה, אין הפרדת רשויות. אין לו סיכוי. רואים, אין לו סיכוי, ואנחנו רואים שיתוף פעולה של הממשלה, של בתי הממשל, משפט, ותרשי לי גם של ההון. יש הון שלטון גם בבתי המשפט. כך שקדושים ותיאורים הם ממש לא. את רוצה לדבר על היועצים המשפטיים גם? כן. בוא נדבר על היועצים המשפטיים. אם אתה כבר בשבום כזה חביב. אולפן רועד. בוא נגיד לך משהו. בתקופתי באוצר, ואת יודעת את זה, אני נאלצתי באופן אישי, לא משמועות, להילחם בעשרות מעשי שחיתות. באף אחד מהם לא ראיתי את היועצים המשפטיים עוזרים לי. קרוב לוודאי שבכולם ראיתי אותם או נגדי. למה? כי הם פוחדים. האנשים פוחדים, המערכת היא קשה, והם לא אובייקטיביים. אבל בוא נתמקד בנושא בכלכלה. גילחמן מסר לא עזרה לך? הפוך. הפוך לגמרי. הפוך בוטה. כן? פרופסור זליכה, אז מה אתה עונה ל-270 כלכלנים שהם חברים מכובדים עד מאוד? אני אומר להם, ראשית, בואו, יש דיון, אפשר לעשות דיון, לא צריך להפריז, אין קשר לדירוג האשראי, וחבל שהם כתבו זאת. לא בכדי, אגב, רק שנייה, לא בכדי, אגב, רוב האנשים האלה, למעט בודדים, לא ראו חברת דירוג בימי חייהם. מי שאחראי על חברות הדירוג בממשלה הוא החשבים הכלליים, ולא בכדי אף אחד מהם לא חתום על זה. זה לא מכתב שהוא מאוד מקצועי. אבל מהצד השני... אולי אפשר לצפות מנגיד בנק ישראל, שבמקום ללכת לנתניהו, ואז להוציא הודעה לעיתונות שבה הוא מזהיר אותו, ילך לחברות דירוג האשראי ונסה להרגיע אותם או להגיד להם שזה לא כצעקתה? חד משמעי, הוא היה צריך לעשות את זה, אבל מעבר לזה הייתי מצפה... אני אגיד לך משהו, גם יריב לוין וגם נתניהו, זאת אומרת, זה יריב לוין הלך עם הרפורמה לנתניהו, אסור להביא את הרפורמה הזאת, הלכו בצורה שגויה, הם לא תיווכו את זה לציבור, הם השאירו זירה שלמה לעולם של חרדות וחששות. גם לא נסתיר את הצד השני. הרפורמה גם מופרזת, היא לא מאוזנת, היא חייבת לעבור הסכמה רחבה, יצריך לערוך בשתיקונים. היום חשבתי על סעיף שאני מתנגדת אליו ברפורמה. יש גם דברים שאני מתנגד, זה לא, אני לא בעד הרפורמה כמו שהיא. הסעיף של בחירת השופטים, מבחרות השופטים, זה סעיף שהחלטתי היום במחשבה עמוקה שאני מתנגדת עליו. אבל אני בהחלט בעד תיקונים עמוקים במערכת הזאת. אני אשמח שנדבר על זה, מותר לשאול את פרופסור זליכה. המערכת הזאת לא מייצגת את הציבור הרחב, היא לא מייצגת, רוב השופטים הם מצבע מסוים וזן מסוים, וצריך לעשות גם שינויים בבחירת השופטים. לא הרפורמה הזאת,
צריך לעשות אותה בהסכמה יותר רחבה ובצורה יותר מאוזנת. רגע, רגע, אבל רבותיי, אי אפשר להתעלם מהחולאים. רבותיי, סליחה, אני מתנצלת. בבקשה. יש דיבור.